יוסי בוכר. אחרי זה, משהו ספונטני, אני צריך לקפוץ כנראה לרומניה. וואו, תראה איזה שקיעה מאחוריי. מדהים, בואו נקפוץ. לפני הטיסה הרגע לרגע שלי, אני עושה קניות בראש הרד, ודברים שאני אוכל לאכול בדרך. זה מה שקונים לטיול של כמה ימים באירופה. ערב טוב לכם. יום שלישי בלילה מאוחר, ואני ברגע האחרון מזמין כרטיסי טיסה וכולו לטוס לאיפשהו באירופה, לבדוק משהו עסקי. אני אורז את המזוודות לטיסה, שספונטני מהרגע לרגע. אני יוצא מהבית בדרך לאירופה. שמנו את התיקים בפגז, נוסעים לרכבת, עולים לרכבת, ו... נוסעים לשדה התעופה. פסנו את הרכבת בדרך לשדה התעופה. דווקא נחמד, מאוד מאוד קל. והגענו לשדה, אני אכנס לטרמינל, שיהיה לנו טיסה טובה. אנחנו בבדיקות. שלום לכם, יש לי קצת זמן בשדה. רציתי להביא לתשומת לבכם. שלושה דברים בשביל לקבל החלטה. טוב, סוף סוף אנחנו על הטיסה בדרך. אנחנו ממריאים. אנחנו נוחתים. נחתנו וזה אחד בלילה. עכשיו אני צריך לסוף אוטו. ולנסוע לדירה שהוזמן. הולך לכיוון להשכרת רכב, בתוך השדה. שמתי לב שמלא מלא אנשים יושנים פה בשדה. זה נראה סוג של הומלסים, אבל אי אפשר לדעת. קיבלתי את הרכב ואני נוסע עכשיו לדירה שאנחנו צריכים לקבל את הדירה. ב-2:30-3 בבוקר. ותראו את הכבישים פה. ממש יפה, זה ממש כאילו נחמד לנסוע ככה, אני מרגיש שאני נוסע לתוך, לא יודע, איזה אוצר. 3:00 בבוקר אני מגיע לפה. טוב, זה האוטו, זה אני גמור מהעייפות, וצריך למצוא עכשיו את הדירה, שזה עדיין לא מוצא. אוקיי, הנה הדירה. שירותים נחמדים, תראה את המטבח. הסלון, איזה יופי. ממש קיבלתי דירה טובה. ופה זה החדר שינה. וואו. ממש יפה. בוא נראה את הנוף מפה. תראו את הנוף. וואו. תראו איזה יופי. ממש נוף יפה. טוב. תראו מה רואים מהחלון שלי. וכל הבוקר, ממש ממוקדם, השוטרים מצפצפים בצופרות שלהם. טוב, זה מחוץ לחלון של הדירה שלי. ממש קר פה. קיצור, קמתי בבוקר, פללתי, ועכשיו אני בדרך יוצא לברשוב. הנה הרכב שלי, בוקר טוב. סקודה, איך שזה נקרא. תראה, אני נוסע ממש מאחורי הרכבת. ממש מאחורי בעוד 200 מטר. שלום! אני בא עם זה נסיעה של 3 שעות, קצת פחות, שעתיים 40, לנסוע מבוקרשט לברשוב, וכל הכבישים הם ככה. עכשיו לפעמים מחכים למחר, מחכים לאירוע הבא, מחכים למשהו, והם שוכחים שאנחנו צריכים לחיות את הרגע, ליהנות מהרגע. יש אנשים שאומרים, מתי היום הזה כבר ייגמר שיגיע מחר? למה? כי לא טוב להם. גם אם לא טוב לאדם, לבן אדם, הוא צריך ללמוד ליהנות מהרגע, אפילו שלא טוב. וואו, אם הייתם יודעים איזה קור פה. קור. עצרתי ליד מלא דוכנים כאלו, וקניתי לכם משהו, עוד שנייה אני מראה לכם, עוד שנייה. קיצור, קבלו! נשיקה ממני! ומישהו שואב את השני, אהבה. זה לכולם. וואו, תראו
נוף, אני לא יודע אם רואים את כל הנוף פה, מדהים, מדהים, מדהים. על רצפה יש קרח, כמו שאתם רואים, ממש קרח. ווואו, איזה נוף. הגענו לפניאר ברסו! המושלגים, תראו מה זה. תראו את הערים שם למעלה. טוב, שם בערים יש שלג, הגעתי למקום. טוב, הגעתי לאתר, ויש פה שלג. שלג! אפשר לעשות קצת החלקות. היא שוכבת בתוך השלג. יש פה קצת שלג, והילדים פה משחקים. כל כך קר שהמים פה נהיה קרח. תראה איזה נוף יפה, ממש מהמם. אני פה במעל ברשוב. עומד פה מעל ברשוב, עיר ממש ממש גדולה, יש פה תצפית וזה ליד אתר סקי, ולכן באתי לפה כדי לבדוק את זה. טוב, המסעדה הכשרה של מוישלה, ואני פה, בואו ניכנס בפנים ונראה. קייטרינג לאירועים, קושר, בקיצור, יש פה חנוכיה במרכז רומניה. אני נכנס למסעדה, ואת מי אני רואה פה? את שמואל. איזה קש, וואו וואו וואו, אני לא מאמין. אני פגשתי ברומניה. פה בבית כנסת, כמו שאתם רואים, קשה לראות. בית כנסת של בוקרסט. עכשיו בדרך ללכת למקווה, וכן, נוסע לפלא יועץ, והוא כתב, מי שהולך למקווה ומגיע לבקש בקשה, הבקשה שלו מתקבלת, אז הולכים למקווה. מרכז היהדות פה ברומניה. תראה איזה יופי. יש פה כבר מתכוננים לחנוכה. חנוכה שמח. אנחנו בדרך לפה ליועץ, מוישה שמה וחיים. משלם למעבורת. לעבור גבול, צריך להביא להם את המסמכים. ואנחנו הולכים לעבור עם האוטו לצד שני. אוקיי. עכשיו אנחנו הולכים לעלות, אתם רואים, שמה מסעית עלה על הספינה. הולכים לעלות על הספינה. ואנחנו הולכים לעלות על ספינה לעבור את הנהר. איזה מגניב, אנחנו פה עם האוטו על ספינה, נכנסנו, אנחנו הולכים לעבור את מערבורת. מערבורת זה נקרא. הנה מסעיות עולים פה. בוא נזה חייב להיות. בקיצור, אנחנו פה עוד שנייה, הספינה שלנו עם הרכב הולך לעבור פה את המערבורת. קצת על הפלא יועץ. הפלא יועץ נפטר בגיל 38, עשה פלאים פלאים פלאים, אדם ענק, והוא כתב בספר שלו שכל בן אדם שהולך למקווה ובא ומבקש דבר אחד, התפילה שלו תענה. ואני חושב לעצמי, איזה דבר אחד אני יכול לבקש? אני רוצה לבקש המון דברים. אנחנו עכשיו במעבר בין רומניה לבולגריה, ואנחנו זהו על הספינה פה, שתים עם המכוניות. הנה עוד מעבורת שעוברת לידינו. זה מעבר גבול שאתה עובר עם הרכב, ופה יושבים האנשים שדואגים למעבר גבול, אתה מביא להם דרכונים, ועושים להם קצת בעיות עם השכרת רכב. הגענו לקבר של הפלא יועץ, אחרי כמה שעות נסיעה, ופה זה הקבר. אמור להיות, יש איזה יהודי שפותח, ויש שם גם מקווה. פה זה הקבר. ואנחנו נתחיל להתפלל, תפילה. אנחנו פה מתפללים בקבר של הפלא יועץ, וכל מי ששלח לי, אני מתפלל. בעזרת השם יראו המון המון ישיבות. ספר הפלא יועץ, ופה הוא קבור. אנחנו נלמד משהו קטן מפלא יועץ. קורא מהפלא יועץ. והנה. אהבה לקדוש ברוך הוא היא אחת מתרי"ג מצוות, יש מצווה. כל הזמן לאהוב את הקדוש ברוך הוא, והיא מצווה תדירית אשר ביד האדם לקיימה בכל עת ובכל רגע על ידי זכירה. כל בן אדם שזוכר כל רגע ורגע שהוא אוהב את השם, הוא מקיים בזה מצווה תמידית. איזה מדהים הפלא יועץ כותב. והיא מתקיימת במחשבה וערעור בלבד, כי כאשר ייתן לליבו שראוי לאהוב את השם אהבה עזה, הרי זה מקיים מצווה רבה. והנה אלו המצוות שמתקיימות במחשבה לבד. זה מצווה, יש מצוות שאתה יכול לקיים במעשים, בעשייה, אבל זה מצווה שמתקיימת במחשבה. ברגע שאתה אומר לעצמך אני אוהב את השם, אתה מקיים
מצווה שבהבת עשה השם. וזה הפליועץ שהוא קבור פה, הוא כותב את זה. אז פה זה הקבר, והוא פותח לנו את המקווה שהולכים לטבול. כשמגיעים לפה חייבים ללכת למקווה ואז לבקש בקשה. אוקיי, הוא פותח את המקווה. זה מהבורק, וזה כבר הם ילכו לרוץ. כן, אה? אוקיי, מקווה. צריך אור. ליטל אור. שאני סוגר את חשמל. יש. יש חשמל. אוקיי, פה זה מקלחות. שירותים לא צריך לצלם. ופה זה המקווה. יש מקווה. או. עכשיו רואים את המים. בקיצור, כמו שאתם רואים, הפלא יועץ, הקבר שלו פה, והם רוצים לעשות פה סוג של שכחה. והם רוצים אנשים שיכולים לתרום. מי שרוצה לתרום כסף לפלא יועץ, יכול לדבר איתי, אני אעביר את זה למי שאחראי. אני פה בשדה התעופה, ואני חושב לעצמי משהו. שבעצם יש פה כל כך הרבה אנשים, כל אחד טס למקום אחר, וכל אחד מגיע למקום אחר, ליד אחר. ובעצם כל אחד יודע לאיפה הוא טס, לאיפה הוא צריך ללכת. אם אתה יודע לאיפה אתה צריך ללכת, אתה תגיע לשם, כל אחד מגיע למקום שלו. לא צריך להגיע למקום של אנשים אחרים. וואו, דינה כתבה לי פתק, ברוכים הבאים הביתה. הלו, ממתק. Are you ready for Noah? ממתק for Noah. Let's get a ממתק. Wait. Say toda. Toda. Yeah. Whoa. Wow. Mommy. Dina, look at these shoes. Barbara, sit down. Is shoes for Devola. Look at these shoes. Why? Whoa. Look at these shoes. One, two, three. Whoa! This is for Deborah and this is for Dina. Yay! Whoa! Stay Nelf guns. Nelf, this is what you wanted. Yay.